אנחנו חצינו את הקניון ואנחנו נאספים כולנו ליד המשאבה בתוך הגן. ביום רגיל הייתי אומר לכם לשבת על הבטון, אבל אולי היום זה קצת פחות מתאים, אבל מי שרוצה יכול. חברים, אתם מצליחים לשמוע את השיר? השיר הזה הוא שיר של יורם טהרלב ושלמה ארצי, שמספר על מכתב שנכתב מצעיר שנמצא ב... שנמצא בחן בחדרה וכותב לאמו ומספר לה את כל קורות המושבה, או לפחות את הימים הראשונים. טענות שלא שומעים אותי, אז אני מקווה שעכשיו יותר טוב. מעולה. חצינו, כמו שאמרתי, עברנו מהחן, שבו, שם גרו הראשונים, חולים בכל מיני מחלות טרופיות, שהדרמטית או הדומיננטית ביותר מהן היא המלאריה. ואנחנו נזכיר אותה גם בהמשך. והנושא הזה, בהתחלה הם לא יודעים מה הסיבה. הם מנסים לחשוב מה, אולי אם טיפה יתרחקו, שנוכל לראות את כולם. כן, אני אקח צעד אחורה ואתם פשוט תפתחו קצת כדי שנוכל לראות את כולם, כי יש לי קצת מה להראות. קצת אחורה, כן חברים, נו, טיפה אחורה, כן, כדי שנוכל... רגע, אני אתן לכם אולי את שלי, איפה אבנר? בואו, תיקחו. אני אומר ככה, ראשוני חדרה גרים בתוך החן, ומתחילים לחלות, והם חולים והם לא יודעים את הסיבה. ויש כל מיני השערות. ההשערה הראשונה שלהם זה שעצם החיים בחן, עצם המבנה של החן, אמרתי, תדמיינו, הוא בנוי מאבני כורכר, הוא לא היה מטויח ויפה כמו היום. הגג היה תמיד טפטף, דולף, והקירות היו מכוסים בתחב, ואל תשכחו שלפני שהם הגיעו, מי שהיה שם זה בהמות, והם דבר ראשון הם מאשימים את החן. מאשימים את החן, אמרנו, הם לא מקבלים רישיונות בנייה, אבל הם מתחילים לגור בסוכות, הם בונים לעצמם, במרחק לא גדול מהחן, הם מתחילים לבנות לעצמם צריפים, הם קוראים לזה סוכות, אבל מדובר בצריפים, והם מתחילים לראות שגם אלה שגרים בצריפים, בסוכות, כך הם קוראים לזה, גם הם חולים, אולי פחות, אבל גם הם חולים. ואז הם אומרים, זה לא החן, משהו אחר. מנסים לחשוב ולבדוק, ואז הם אומרים, אחת ההשערות שלנו, זה מקור המים שלנו. מה היה מקור המים של הראשונים? הראשונים שותים מים מבור, לא באר, שימו לב, מבור, שנמצא לא רחוק מאיתנו. היה בור שכנראה עוד של האריסים שאיבדו את האדמות לפניהם. ובור, כמו שאתם יודעים, מתמלא בחורף, המים נשארים שם כל השנה, ואיכות המים מאוד מאוד ירודה, והם מניחים שהסיבה העיקרית למחלות שלהם זה הסיפור של המים. ואז הם מנסים לפתור את בעיית המים, הם מבינים שהפתרון הטוב זה לחפור באר, יודעים שמתחת לאדמה יש מי תהום, לא רחוקים מאוד, והם מחפשים דרך לחפור באר. כמו שאתם יודעים, היום באר קודחים, מביאים מכונה, קודחת חור, מורידים צינור. באותם ימים באר זה משהו בקוטר של 3 מטר, שחופרים אותו לאט לאט, כל פעם חופרים, מדפנים, חופרים, מדפנים, דבר כזה עולה המון כסף. בימים ההם כבר לא היה להם את התקציב.
ולכן הם פונים לברון. פונים לברון, אבל הם יודעים שהברון יש לו, הם כבר מכירים את מושבות עלייה הראשונה הקודמות, והם יודעים שהברון, הם לא רוצים להיות מושבת חסות. הם לא רוצים שהברון ייקח להם לא את האדמות ולא את העצמאות, ולכן הם מגיעים איתו לשום מין הסדר כזה. הם אומרים, אתה תעזור לנו, תתרום לנו כסף, ובתמורה אתה תקבל נחלות, תקבל שטחים מהמושבה. ואכן כל האזור שאנחנו נמצאים בו, כל הגן שאנחנו נמצאים בו, נמסר לבעלות הברון, ובתמורה הוא חופר להם באר. איפה נחפר את הבאר? אתם רואים את הבניין היפה מאחורינו, כנראה מתחתיו, אולי אפילו טיפה יותר דרומה, איפשהו באזור הזה נחפרת הבאר הראשונה של חדרה. הבאר נחפרת, וכאשר הם מגיעים למי תהום, שמחה עצומה, התרגשות עצומה של הראשונים. אנחנו תכף נבין מאיפה, איך אני יודע על אותה התרגשות, אבל באמת התרגשות עצומה של הראשונים. הם מגיעים למים, ודי מהר מתקינים משאבה, וליד המשאבה מתקינים דוד, והנה זאת תמונה של הבאר הראשונה לידה עומד הדוד. בעצם מה שאנחנו רואים זה מגדלון קטן ועליו דוד. כולם ראו? בסדר, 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 אני מגיע לכולם. באגף במרץ. וואלה. רואים? אז מה שאנחנו רואים פה בעצם, מה שאנחנו רואים פה זה מגדל קטן ועליו דוד. איזה יפה. חברים, טיפה תפתחו שגם מישהו מאחורה יוכל לראות, ולא רק מישהו במטר מקדימה. אוקיי. עכשיו תנסו לדמיין, עד עכשיו כדי לקבל מים היו צריכים לבוא עם, היה מגיע הערבי עם החמור, עם שני דליים או שני פחים לכל משפחה, ובעצם כל מה שהם היו מקבלים זה משהו כמו, לא יודע, 10-15 ליטר מים למשפחה, מים דלוחים וחולים, הם היו צריכים להרתיח אותם. פתאום, תדמיינו רגע, תסתכלו, קשה לראות את זה, אבל אפשר לראות בתמונה שמתחת לדוד הזה יש שני צינורות. מתחת לדוד, בתחתית הדוד, רואים צינור. רואים את הצינור? כן, כן. אוקיי, מתחת לדוד יש צינור, ופתאום אפשר לבוא עם הפלטפורמה, עם העגלה, לבוא לשים את, ועליה חביות, להגיע מתחת לצינור הזה ולמלא חבית של מים נקיים בכמות ענקית לאותם ימים לבית. רק תנסו לדמיין את התפיסה הזאת, איזו התרגשות ואיזו שמחה על אותה הבאר שנחפרת פה. ואחרי שהאדמה הזאת מוקצת לברון, הברון בהתחלה אולי עושה פה גן טיול, אבל די מהר האזור הזה הופך להיות למשתלה. משתלת אקליפטוסים, מתחילים לדבר על זה שכנראה האקליפטוסים הם אלה שיצילו את המצב, אנחנו נדבר על אקליפטוסים בהמשך. ולמעשה במתחם הזה, הברון, גנני הברון, האגרונומים של הברון, מקימים פה משתלת אקליפטוסים. לוקחים זרעים של אקליפטוס, נוטעים אותם פה, מים יש להם בשפע, וזה הופך להיות משתלת אקליפטוסים. אני קופץ קצת קדימה. 1910, חוזר מצרפת בחור צעיר חדרתי, בן חדרה, שלמד שם גננות, למד שם אגרונומיה, והוא מגיע לחדרה, חזרה הביתה, ומתחבר עם איזה אגרונום נורא מפורסם שיש לו כמה חוות, אחת מהן באתלית. נכון? אותו בחור חדרתי מתחבר עם הבחור מאתלית, והם מחליטים להקים פה, ממש על המקום שאנחנו נמצאים בו, חוות אקלום נוספת. אם באתלית הוא מאקלם בעיקר צמחי מאכל, צמחי גם חיטה וגם, כן, וגם צמחים אחרים שהם צמחי בעיקר מאכל, פה הוא מנסה לאקלם עצי סרק. אחת הבעיות שיש לנו בארץ זה צל, ואנחנו יודעים ובריחה של חולות, ובין היתר חלק מהעצים פה הם עדיין מאותם ימים. אותו בחור קראו לו, כבר הזכרתם, אהרון אהרונסון, ולבחור הצעיר שחזר מצרפת קראו אבשלום. אבשלום פיינברג. הוא חוזר עם תואר של גנן ומגיע לפה, והם עובדים פה ביחד. אז הנה, בואו נראה פה תמונה. הנה. אז הנה, שימו לב רגע לתמונה הזו. רואים פה את אהרון אהרונסון, הבחור הפחות גבוה, מאותגר גובהית, כן, היום אסור להגיד אחרת. אז יש לנו פה את אהרון אהרונסון, הבחור היותר גבוה, עם הכובע. אז אמרנו, עם הכובע המצחיק זה אהרון. יש לנו כאן, ליד הגברת רוזוולד, עומד אבשלום.
כולם ראו? זה אמצע אבשלום. באמצע אבשלום עם הגברת רוזוולד. ומימין זה אחד הפועלים שלו, נדמה לי זלדין, שמו או משהו כזה. אבל הגברת רוזוולד עם הבעלה בעצם, הוא אחד מהמממנים של הניסיונות פה, ומקימים פה גן למטרות של ניסיונות חקלאיים. ארונסון אפילו כותב, אנחנו יש לנו עדויות שלו, למה הוא רוצה לעשות גן בחדרה? הוא אומר, עיקרי חדרה הם מודרניים, הם פתוחים לרעיונות. חוץ מזה יש להם אדמות מגוונות, יש פה גם אדמות חולות וגם את החמרה או את החול האדום, אז היו לזה שמות אחרות, וגם אדמה בצבע הקהווה, בצבע הקפה, שזה אדמת הקבול. זאת אומרת, יש לו פה אפשרות, הוא מקבל בעצם גישה להרבה מאוד פוטנציאל, להרבה מאוד אדמות, סוגים, והוא אומר באמת, החדרתים פתוחים, מקשיבים, מאוד שמחו, ואכן הגן הזה כולו הופך להיות לגן ניסיונות של ארונסון. עוד דבר חשוב, היה לו פה מים בשפע, מהבאר. עוד תמונה מדהימה מאותם ימים, אנחנו רואים את, שוב את אהרון ארונסון, נוטע לו פה בגן, ואם תסתכלו, לידו יש כל מיני שיחים קוצניים מוזרים כאלה, שמים לב? רואים את השיחים הקטנים המוזרים שהם כבר כנראה בני כמה חודשים? כאן, השורה הזו. בדיוק, עכשיו תסתכלו, בדיוק, עכשיו תסתכלו למעלה, תסתכלו בתמונה, תסתכלו למעלה, זה אותם חבר'ה. זה התמונה פה, זה התמונה פה, אהרון ארונסון נוטע, ובין היתר רואים את השיחים המוזרים שהוא נוטע פה. אלה החברים וושינגטוניות האלה. התמונה צריכה להיות ב-1910-11 בערך הם מתחילים, ב-19 הוא כבר לא פה. אני מאמין שזה מלפני המלחמה. אני מאמין שזה מלפני המלחמה, כי בזמן המלחמה... כן, כן, העצים האלה, רובם מקוריים, רובם מקוריים, יש חלק שהוחלפו, אבל רובם מקוריים, חברים, אז זהו, התמונה לדעתי מרגשת ומדהימה. ארונסון נוטע את הוושינגטוניות האלה בעוד מקומות, כמי שמכיר, כמעט בכל מקום שהוא היה, הוא נטע את הוושינגטוניות האלה. יש פה עוד עצים, כנראה שזה מימיו, אני חושב שאולי הגרבילאות שמה, או... יש עוד כמה עצים בגן הזה. אני קופץ קדימה. מלחמת העולם הראשונה מסתיימת, אהרון ארונסון מיד אחריה נעלם והגן הזה ננטש. אבל מצד שני מגיעים לפה הבריטים, וסיפרתי לכם שהבריטים הופכים את חדרה למרכז לוגיסטיקה שלהם. וגם הגן הפנוי הזה הופך להיות למרכז לוגיסטיקה של הבריטים, מקימים פה צריפים, אנחנו נראה גם את זה. אפשר לראות פה את הצריפים של מחנה הצבא הבריטי שהיה כאן. רואים כולם? אני חושב שהיא חוזרת מתישהו לוועד, למושבה. אבל אני לא בקיא בפרטים, אבל כן, האדמה הייתה פנויה, היה גן נטוש. היה גן נטוש. הבריטים מקימים פה הרבה מאוד מבנים, וזה איזשהו מרכז אדמיניסטרטיבי. אז זהו, זאת תמונה אחת. אפשר לראות פה אפילו בתמונה סוסים. היו פה עורבות וסוסי מסע, וסיפר לי קמינר, שאנחנו נזכיר אותו בהמשך, שבעצם משקם את הגן הזה, שכשהם התחילו את השיקום, בחולות עוד מצאו פרסות של אותם סוסים. בואו נראה עם התמונה הבאה. יש פה עוד תמונה, שוב, די דומה לתמונה הקודמת, שמראה לנו בעצם את הגן הזה בימיו כמחנה צבא בריטי. סיפור נחמד ומעניין. בחדרה היו הרבה מאוד אנשי אצל, חלקם הגדול מאנשי נחליאל, מהתימנים. ויש לנו בזיכרונות של אחד מהם, של שלום מסוארי, הוא מספר שהם היו עושים התקפות על כל מה שנראה כמו בריטים. ובין היתר הם תקפו את הגן הזה, הם מגיעים באמצע הלילה והוא מספר שהוא כמו במערבונים, הוא יורה בפנסים ומתקיפים את הגן הזה, קבוצה די גדולה של אנשי אצל, שורפים והורסים פה את כל המבנים כמעט. ומה שסיפר לי גם כן, אחד מהוותיקים האחרים, זה שהילדים אחרי זה שבועות אחר כך היו מסתובבים ואוספים סיגריות ומסטיקים מכל הגן הזה, כי פוצצו לבריטים בין היתר את מועדון דולפין ואת הנאפי, את אותה שקמית שהייתה להם, אז כל הגן כולו היה מלא בשרידים של מסטיקים וסיגריות. אנחנו, בואו לא נדלג יותר מדי, אני אקפוץ קצת קדימה. אמרנו שארונסון נעלם והגן הופך להיות למחנה בריטי. ו... הוא נעלם עד השעה 12, שאני בבית פעמר. כן, אני מיד... אנחנו נרוץ קדימה. לא, הוא נעלם עד... אז... כן, אנחנו... על הלמ"ס.
כן. אני קופץ הרבה קדימה. בשנת 41 היו חגיגות גדולות בחדרה, יובל ה-50. יובל ה-50 לחדרה, ובין היתר, מה שעושים זה לוקחים את הוותיקים. יש עדיין הרבה ותיקים, שנת ה-50 לחדרה, זה אומר שיש עדיין הרבה אזרחי החאן, כך קראו להם, מביאים אותם, מעלים אותם לרדיו ירושלים, לרדיו כל ירושלים, והם מספרים ומראיינים אותם ומספרים את סיפוריהם, איך הם הקימו מושבה ואת הסיפורים ואת ההתרגשות. יושב לו בבית אהרון אשמן, מחזה ידוע, שומע את הסיפורים האלה ברדיו ומחליט לכתוב מחזה. הוא כותב מחזה שנקרא האדמה הזו. כותב מחזה שנקרא האדמה הזו, הזאת, סליחה. את המחזה הזה מעלים בבימה, עם כל ה-Who's and Who's, עם מסקין, ויש פה שמות נוספים. נכון, היה ככה מחזה קלאסי כזה, מחזה ציוני. למחזה, הם מספרים על איזה מושבה דמיונית. למושבה הדמיונית הזו קוראים לה ירקיה. לא קשור לכלום. לא קשור לכלום, למושבה קוראים ירקיה, והם באמת מספרים ומתארים את כל קורות המושבה, כולל מה שסיפרתי לכם על חפירת הקבר הראשון ועל חפירת הבאר. והוא אומר, אשמן אומר, שאחד הדברים שבאמת ריגשו אותו זה הסיפור של חפירת הבאר ושל מציאת המים. הוא לוקח מהתנ"ך פסוקים, משיר השירים לדעתי, מחבר כמה פסוקים ביחד, פונה לפוקצ'וב, לאימנואל אמירב, מלחין ההצגה, ומבקש שילחין לחן לשיר הזה. והשיר הזה הופך להיות לסוג של להיט, ואנחנו נשמע אותו. רק אני רוצה להגיד שפעם הבאה שאתם שומעים את השיר הזה, תזכרו שההשראה לשיר הזה זאת הבאר שפה חופרים לנו כאן בחדרה. רגע. בבקשה. אז זהו חברים, אנחנו צריכים להתקדם. אז כמו שאמרתי, פעם הבאה שאתם שומעים את השיר הזה או ורוקדים אותו, תזכרו שהמקור, ההשראה לשיר הזה, זו אותה התרגשות גדולה של חפירה ופעם ראשונה שיוצאים מים נקיים באמצע לב המושבה חדרה. עכשיו אנחנו בזריזות נעבור דרך הגן. מה זה? איזה שנה חפרו את הבאר? את הבאר חופרים ב-1898. השיר נכתב ב-41. זאת אומרת, נכתב קודם. אנחנו נעשה סיכום מהיר. ומצד שני, העמוד שמייצג את האקליפטוסים. וכל הסיפור הזה כולו יושב, העמוד, עמוד הבטון. וכל זה בפנים, כל זה יושב בתוך ביצה כאילו אמיתית. יש פה צבי מים, יש פה אפילו ציפורים בעונה. אז זה ממש ביצה אמיתית. יש בה אפילו צמחי ביצה. ובהמשך אנחנו מגיעים לאזור שמייצג את אזור החולות. יש פה חבצלות שפורחות בעונה, שווה מאוד. חלק קטן מהצמחייה, כמו הצברים למשל, זה עדיין מימי אהרונסון. חלק קטן מהצמחייה, אמרנו, הוושינגטוניות הם עדיין מימי אהרונסון, וחלק קטן מהצמחייה האחרת. כן, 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 מימי אהרונסון. כאשר כשבנו את הגן, אז ניסו מה שיותר לשמור את מה ששרד עד אותם ימים. בואו נעצור שנייה פה, חברים. נעצור. נעצור רגע. נעצור. אמרתי, נעצור. אז ככה. מיד אחרי קום המדינה, הבריטים עוזבים, כפי שאתם יודעים, עוד לפני, הם עוזבים לפני, לא, אחרי. הבריטים עוזבים, הגן הזה שוב ננטש, ובתחילת שנות ה-50 מקימים פה את יד לבנים של חדרה, בגב שלי, המבנה זה יד לבנים, ובערך איפה שאנחנו עומדים, היה קיר הנצחה, קיר די מקובל בבתי קברות ובאתרי הנצחה בארץ, היה קיר ועליו שמות הנופלים, וכך זה היה די הרבה שנים, עד שבשנות ה-90, העירייה מחפשת מה לעשות עם כל המכלול הזה, ואז קמינר, יושב ראש יד לבנים של חדרה,
אומר, תנו לי גם את הגן שמאחורה, ובוא נעשה את הכל מכלול אחד. אומרים, אין תקציב, הוא מארגן תקציב. סיפור גדול, הוא מספר את זה נורא יפה, הבחור מעל 90 היום, אבל הוא מספר את זה בצורה מרתקת. וסוחרים את האומן הגדול דני קרוון, אומן בינלאומי, וביחד עם מנחם מיכה פרי וצבי דקל, אחד מהם הוא אדריכל גנים ואחד מהם הוא מהנדס, איכשהו הם מצליחים, הם מסתכלים על כל זה כמכלול אחד, אומרים איך אני מאחד את כל האלמנטים, ראינו את המצבה, ראינו את הבאר, ראינו את הקיר כמובן מורידים, איך הופכים את הכל למכלול אחד, ובאמת דני קרוון מצליח לעשות פה על מה שאנחנו הולכים, אמרנו על הדרך הלבנה שמחברת את כל האלמנטים. מימינכם אתם רואים את עמודי הזיכרון, עמודי הזיכרון, שימו לב, השמות הם לא בולטים, הם חסרים כי הם חלל. כל השמות הם חלל, הם מייצגים פה את כל חללי חדרה, אנחנו לא נדבר על השמות, אבל יש לי סיפור על רבים מהם. וכל המכלול הזה בעצם מאוחד ביחד לגן, שהוא בעצם גם איזשהו סוג של פסל סביבתי ברמה בינלאומית. אז זהו, אנחנו עכשיו חוזרים חזרה, תנו לי. הדרך הלבנה, בין היתר בגלל שהיא מאחדת, יש עוד סיפור נחמד על הדרך הלבנה, כאשר אתה מסתכל בטאצות של ימי עד קומה, עד התחלת צלילת הכבישים, דרכים תמיד נראות בלבן. אז יש לי טאצה, אנחנו לא נוציא אותה פה היום, אבל אם תסתכל בטאצה של חדרה, אפשר לראות שכל הדרכים של חדרה כולם דרכים לבנות. וגם דני קרוון, העיר הלבנה. נכון, הוא כן, יש לו את זה. הוא אוהב מאוד בטון, הבטון הזה באמת משולב עם אבנים מקומיות. יש פה סיפורים, אפשר לספר על הגן הזה, ויש חומר באמת רב על הגן הזה, אבל רק שתתרשמו, אלמנט מדהים שמחבר המון המון סיפורים מראשית חדרה. זהו, אז המושג מתנחלי חוץ זה אנשים שקנו נחלות, היו שותפים באגודות של מייסדי חדרה, אבל בפועל הם לא מגיעים לגור בכלל, ואז האדמות שלהם באיזשהו שלב, אם הם מפסיקים לשלם את החלק שלהם, את התשלומים, זה הופך להיות נחלת המושבה, וכך גם קיבלנו את גן המייסדים, בעצם מאותם אדמות חצי הפקר כאלה. היו עוד מקרים, היו משפחות שהגיעו, התנחלו, בנו בתים וברחו. מקרה אחד כזה זה בגב שלנו, יש את הנחלה של לויטס. לויטס מגיע, משפחתו מגיעה לפה. הם גרים איזושהי תקופה, הוא בונה כבר בסיבוב הראשון רפת, מה שאתם רואים מולנו. מבוסס על רפת של ראשונים, מבנה קורקר כזה. ולויטס מחליט לעזוב, משפחת לויטס מחליטה לנטוש את המושבה, והוא משיקולים כל שם. והמבנה, אותו מבנה רפת שלו, הופך להיות בית הכנסת הראשון של חדרה. אז תזכרו, בית הכנסת הראשון של חדרה בעצם ברפת. זה הורחב עם השנים, אבל מי שיכנס פנימה, בשעות שאפשר, אפשר לתאם עם המקום ופותחים אותו, מי שיכנס פנימה אפשר לראות עדיין את האולם הראשי, שהוא באמת אותו מתחם של הרפת. סיפור קטן ונחמד, מי שמכיר. איזה שפה הם דיברו ביניהם? בעברית. בעברית. הראשונים מדברים בעברית, הפרוטוקולים כתובים בעברית, יכול להיות שהיו גם דיבורים ביידיש, אבל מה שאנחנו מכירים ברישומים, בדרך כלל בעברית, יש פה ושם יידיש. יש גם, אבל הם דיברו עברית, כבר הם מגיעים עם השפה, והם בחן היה בית ספר שבו הילדים למדו עברית. סיפור שבטוח אתם מכירים, 1913, הרב קוק והרב זוננפלד יוצאים מיפו, באיזה מין מסע המושבות. מסע המושבות, נכון. כשהרעיון הוא להכיר את מה זה הישות החדשה הזאת, מה זה הציונים האלה. התחנה הראשונה שלהם שהם יוצאים מיפו היא חדרה כמובן. הם מגיעים לחדרה, אומרים שהם הולכים לישון באכסניה, כנראה בחן, יקצו להם איזה חדר. הם מגיעים לשם, הרב זוננפלד מתקרב והוא מגלה שאין מזוזה, הוא לא מסכים להיכנס. ואז הרב קוק מחפש, מוצא אותה בצד השני של הדלת. הרב זוננפלד מוציא עולר, מפרק אותה, מתקין אותה בצד השני ואומר, חבל שלא הבאתי יותר מזוזות איתי למסע. בהמשך, אחרי תפילה, הם מגיעים לפה לעשות שיחה וכינוס, הם מגיעים לבית הכנסת הזה לעשות כינוס לכל תושבי המושבה. הרב קוק בא ומדבר, יש תיאור נחמד ומפורט של זה במסע שלהם, בספרים שיצאו בעקבות המסע, אבל קטע קטן אחד, בזמן שהרב קוק מדבר במלא התרגשות, ניגש איזה תימני קטן אחד. מנחליאל, כנראה. ניגש בשקט לרב זוננפלד ודוחף לו פתק. הרב זוננפלד פותח את הפתק, לא זוכר מילה במילה, יש לי את זה, אבל הוא אומר לו משהו כמו, אל תקשיב לחדרתים, הם לא יהודים כמו שמספרים לך, אין פה תורה ואין פה מצוות, וזה פתק נחמד כזה. הרב זוננפלד מקפל בשקט בשקט את הפתק, שם בכיס. בערב הוא מראה את זה לרב קוק ואומר, איחרנו. הרב קוק אומר לו, הגענו באיחור, אבל לא בטוח שאיחרנו. יש עוד תקווה.
אז זה סיפור שאפשר לספר פה, בבית הכנסת הגדול. בבית הכנסת גדול מאוד. נכון. אז זהו, אנחנו ממשיכים. מתוך 30 משפחות, כמה נשארו, כמה עזבו, כמה... אני לא יודע להגיד בדיוק. הרוב נשארו, גם הגיעו אחרים, אבל כן, בדיוק. חלק גדול מתו. משהו פרטי. טוב, בואו נניח שהרוב כאן. כאשר אנחנו כמדריכים מספרים על הקדחת ועל זה שמתו הרבה מאוד אנשים, חדרה סבלה מאוד. סבלה מאוד, אנחנו מדברים על זה שמ-500 ומשהו מתיישבי הראשונים בעשר שנים הראשונות, חצי מתו. כ-270 מתו, ואלה שלא מתו, אז חלו מאוד. האם יודעים בהיסטוריה להגיד שבאוכלוסייה המוסלמית גם היו פטירות כאלה? אני לא יודע להגיד את זה. אני יודע עובדתית שהאזור היה ריק מתושבים, הראיתי את זה במפת PEF. הם ברחו מהסיפור. הם כנראה ברחו. זה מה שאומרים, לכן אדמות ישורים, הם ברחו למעלה, להרים. יפה, וחלק מהם היו כן, אנחנו יודעים שכן היו פה ושם שבטים של בדואים. למשל, תחנת רכבת מזרח יושבת על אדמה שנקראת צ'רקס. כי זה היה כפר צ'רקסי, אבל כשהגיעו לפה החדרתים לא היו שם צ'רקסים, היו שם בדואים. זה אומר שגם הצ'רקסים שהגיעו הבינו מהר מאוד שאין מה להישאר פה. כן, אבל כמו שאמרתי, אנחנו כמדריכים יכולים להגיד 500 איש, 200 איש, זה אומר מעט, אבל הדרך הנכונה לספר את זה, זה פשוט לספר סיפור אחד קטן. ואנחנו נספר את הסיפור של משפחה אחת. אנחנו רואים כאן את אמא, חיה רחל, את האבא, מנחם מנדל, ואת הילדים שלהם, משפחה אחת. חברים האלה, הזוג הזה, היא ניסית כבר כשהיא בת 18, די מהר הם עולים לארץ מיד אחרי החתונה. הוא ראש אחת האגודות, נדמה לי של קובנה, ומגיעים ליפו כמו כל היהודים באותה תקופה, מתיישבים ביפו, וכבר ביפו נפטר בנם הראשון. ועם השנים הם הולכים ומאבדים ילד אחר ילד, בעיקר, מה שלא הזכרתי אולי, זה שהמגפה הייתה פוגעת בעיקר בילדים ובמבוגרים. היותר צעירים, גם אם היו חולים, היו איכשהו מתאוששים. ילדים ומבוגרים לקחו את זה הרבה יותר קשה. ולכן המשפחה הולכת ונפגעת, ובאיזשהו שלב גם האבא, אמרתי שהוא היה ראש המתנחלים של קובנה, נוסע לרגל עסקיו ליפו, נעקץ שם על ידי איזשהו זבוב, משהו לא דרמטי במיוחד, אבל גם הוא מפתח אינפקציה ובאיזשהו שלב הוא נפטר. אוקיי, מנחם מנדל. וגם הוא נפטר והאישה נשארת לבד בהיריון. חיה רחל נשארת בהיריון. וחיה רחל נשארת בהיריון, אחרי כמה חודשים נולדת הבת, היא קוראת לה נחמה לזכר אביה, בעלה של חיה רחל, אביה של התינוקת. ואחרי כמה שנים, כי היא ממש עדיין תינוקת, רצה שמועה במושבה, ילדה חולה. הילדה חולה וכנראה מצבה קשה מאוד. מצבה קשה מאוד וכמה שעות אחר כך מצטבר שהילדה נפטרת, וכל תושבי חדרה, מתכנסים, ואני אקריא לכם את זה מספר דקות לאחר השעה 3:30. האנשים שהיו בתוך הבית פנימה התחילו לצאת. כולנו, כל הקהל הרב שהיה בחצר, הסתכלנו לעבר הדלת. סבורים היינו שהנה יוציאו את גופת הנפטרת להלוויה. אך לא. לפתע נפתח החלון, וחיה רחל נראתה עומדת כשהיא מרזיקה בידה את גופת הנפטרת עטופה בתכריכים. השקט שהסתרר בחצר היה מדהים. אפשר היה לשמוע זבוב במעופו. רבים רבים היו דמעותיהם זולגות על יחייהם, אך כל לא השמיעו. וכך, עומדה ליד החלון, מחזיקה את גופת ילדתה המתה, החלה חיה רחל לדבר. אזרחי חדרה ושכנים, אתם עדיי, הנה דלת ביתי סגורה. לא יעבור בה עוד אדם מת, ואתה המלאך, הרף לך, הרחק ידיך מאיתנו, בני חדרה. לא תיקחנו צעירים אלי מוות, ואתה אלוקים אל הרחמן, דיינו, דיינו בייסורים ובצרות. ומי ייתן וילדתי זו תהיה הקורבן האחרון כאן במושבה. אתה הוציאה חיה רחל את גופת התינוקת בעד החלון, ואנשי החברה קדישה מהירו לקבלה. התבוננו היטב בפניה של חיה רחל, הם היו חתומים. אפילו דמעה אחת לא זלגה מעיניהם.
מעיניה. זו הייתה ההלוויה הקודרת ביותר שראינו, אך היא לא הייתה עצובה. עוז רוחה של חיה רחל הילך על פני כולנו. אז זו דוגמה קטנה אחת להתמודדות של אנשים חזקים מאוד עם המחלה. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה פה? כי הסתכלו בגב שלי. החורבה הזאת, זה ביתם. זה ביתם של משפחת נחומובסקי. הוא במצב קטסטרופלי היום, אבל כאן הסיפור הזה כולו קורה. חיה רחל מנסה לבלבל את מלאך המוות. היא לא מוציאה את הגופה מהבדלת, אלא מהחלון. וזאת כדי לבלבל את מלאך המוות, וכמו שאמרנו, הלוויה קודרת, אבל לא עצובה. אבל... נחומובסקי. נחומובסקי. ואם מסתכלים קצת קדימה, אנחנו עוזבים רגע את הסיפור הנורא הזה, מסתכלים קצת קדימה, חיה רחל נשארת אלמנה עמידה, ואין טעם שהיא תישאר ככה, ובאחד המסעות העסקים שלה ליפו היא פוגשת עסקן מירושלים, איש ידוע בשם נוח מילנר, מבתי מילנר, אדם מאוד, איש עסקים, הוא אלמן, יש לו 6 ילדים, והם משתתחים, והיא עושה את הדבר הכי טריוויאלי, יש לו ילדים, מה עושים איתם? מביאים אותם לאן? לחדרה. היא אומרת, לילדים אין אימא, אני אהיה אימא שלהם. מביאים את כל המשפחה לכאן, אנחנו מדברים על כמה שנים כבר קדימה, והמצב הבריאותי כבר משתפר, אבל רק תדמיינו, היא מאמצת, העדויות שיש לנו זה שהילדים לא ידעו בכלל שהיא לא אימא שלהם, חלק מהילדים, הקטנים לפחות. היא הייתה אימא שלהם, והיא גידלה את הילדים של בעלה, ורק תחשבו, אחרי שכל המשפחה שלה מתה, היא משכנעת את בעלה לעבור לחדרה ולגור פה, וגם הוא מחליף את תפקיד בעלה הקודם, ובעצם בבית הזה, אם יום יבוא וישמרו אותו, אז אולי יוכל לקרוא לו בית המוכתרים, כי גרו פה 2 מוכתרי מושבה, או בית הנשים, כי גרה פה אישה מאוד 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 אמיצה. חיה רחל נחומובסקי. סביבות מלחמת העולם הראשונה. אנחנו יודעים, יש עליה המון סיפורים, יש עדויות שלה, סיפור קטן אחד לכמה אמיצה היא הייתה. בזמן מלחמת העולם הראשונה, היו הטורקים, כל מי שהוא היה אזרחות, כל מי שהייתה לו אזרחות עותמנית, היה מחויב להתגייס לצבא בטווח גילאים מסוים, וכל מי שלא עותמני מגרשים אותו, כל נתין זר היו מגרשים, וחיה רחל יושבת בביתה והיא מביאה, והיא יודעת שבבית הפועלים, יש מסיבה של הצעירים, והיא פתאום שומעת שהם הטילו עוצר על המושבה, ויש חיפושי עריקים. היא לא חושבת פעמיים, היא יוצאת מהבית, שמה עליה איזה משהו, והולכת לכיוון, עוברת דרך מרכז המושבה, והולכת לכיוון בית הפועלים להזהיר את הצעירים. בדרך תופס אותה כמובן חייל עותמני, אומרת, יש לי ילדה חולה, אני מחפש את הרופא. וככה היא עוברת ומבטרים לה, והיא מצליחה להגיע לבית הפועלים, לספר את הבשורה, צעירים כולם נעלמים, וכך היא בעצם מצילה את כל החבר'ה הצעירים מתפיסת עריקים. אבל בואו, באווירה הזאת, אני רוצה לדבר על החברים האלה, החברים הענקיים האלה שאנחנו לידם. כולנו יודעים שאם שואלים על ייבוש ביצות, אז ישר אומרים אקליפטוסים. אבל אנחנו יודעים שאם תשימו לב, תחפשו איפה האקליפטוסים הבאמת גדולים וותיקים, תראו שהם דווקא פה. אני כבר אמרתי שבחדרה לא היו ביצות בעיר עצמה. איפה היו ביצות? מסביב. אז למה יש פה אקליפטוסים אדירים כאלה? על הגבעה. על הגבעה, בדיוק. אז מסתבר שמי שיודע קצת לטינית יודע שהמחלה העיקרית שתקפה את החדרתים זאת מלאריה. מלאריה בלטינית מורכבת משתי מילים, מלאריה. מלאריה, אוויר מקולקל, אוויר רע. והסברה ההתחלתית בשנים הראשונות, כשלא ידעו מה הגורם האמיתי, זה שסברו שהגורם הוא אוויר רע, או עדים רעים, או רעלים שעולים מהביצות. ואם אנחנו צריכים, אם מישהו יכול להביא כמה עלים, זה יהיה נחמד, מי שמגיע, ולמולל ולהעביר בין החבר'ה. אז מי שיודע, האקליפטוס הוא ממשפחת ההדסיים, והארומה שלו, השמן, השמנים שיש בעלים שלו נחשבים לבריאים מאוד, ויש לנו בפרוטוקולים שהאקליפטוסים הראשונים ניטעים דווקא בין הבתים, והמטרה שלהם זה טיהור אוויר. זאת המטרה, ולכן האקליפטוסים החביבים האלה שנשארו והיו, כל העיר הייתה מלאה בהם, יש לי תצלום אוויר מתקופת מלחמת העולם הראשונה, כל העיר זה עצים, כל העיר אקליפטוסים. והרעיון הראשוני, לתאר את האוויר, אוויר מקולקל, בוא נתאר אותו. ויש לנו את זה בכתובים. יותר מאוחר, בתחילת המאה ה-20, דוקטור הלל יופה מגיע למכון פסטר בצרפת, ושם מגלים לו איך באמת עוברת המלאריה. אנחנו לא ניכנס לכל זה, אבל אנחנו יודעים שזאת נקבת היתוש, מעבירה את הטפיל,
וגם שם הוא כותב. הוא כותב לנו, באחד הכתובים הוא כותב לרופא אחר, הוא כותב לו, היתושים הם עצלנים. הם לא עפים, היתושים, היתושות, הם עצלניות, הם לא עפות בכוחות עצמם, הרוח מביאה אותם ממקום למקום. חומת האקליפטוסים שסביב המושבה תעצור אותם מלהגיע אלינו לבתים. זה לא לגמרי עבד, אבל, אבל בגדול זה הסיפור הזה. אנחנו לא נגמור לגמרי את הסיפור. אז אמרנו, התחלנו אקליפטוסים, דבר ראשון אמרנו, תיאור אוויר. ואז אנחנו לא לגמרי נסגור את הסיפור של האקליפטוסים בזה. עוד כמה דברים מאוד חשובים שהאקליפטוסים עוזרים למושבה. הברון נוטע יער עצום לייבש את הביצות. מי שמכיר יער חדרה, אפשר היום תחנת הרכבת של חדרה, ועוד חורשות רבות מסביב. תקופת מלחמת העולם הראשונה אמרתי, כל מי שהוא בגיל הגיוס מגויס לצבא, להתגייס לצבא העותמני לא כדאי. לא חוזרים בדרך כלל, ואם חוזרים לא כדאי. החדרתים מגיעים לקומבינה עם הצבא הטורקי, אומרים, אחד הדברים שאתם צריכים זה עצים. אנחנו נספק לכם עצים, במקום להתגייס לצבא כחיילים, אנחנו נעשה עבודות שירות, נעשה שירות לאומי. ובאמת מקימים ביער מנסרות, מנסרות מאוד מאוד גדולות, יש לנו תמונות נפלאות שלהם, מורידים את האקליפטוסים שאפשר, קוצצים אותם ומוכרים אותם בין היתר לאדני רכבת, אחד הדברים הכי חשובים באותם ימים לטורקים, ולהסקת קטרים כי לא מגיע פחם מאירופה. והחבר'ה האלה, בואו לא נזלזל בהם, הם הצילו את החדרתי מהגיוס. אז גם זה לכבודם. דבר נחמד אחרון על אקליפטוסים. אקליפטוסים אפשר לדבר עליהם המון, אבל דבר אחרון חמוד, מי שהיה איתי זוכר, אחת התעשיות שפותחו בחדרה בתקופת אמצע העלייה שנייה, זה תעשיית הדבש. אנחנו מכירים בארץ, רוב הפריחה היא באביב. אין לנו כמעט פריחה, לא בקיץ ולא בחורף. רוב הפריחה שלנו באביב. מה עושים דבוראים לאורך כל השנה? אין להם פריחה, אין להם מה להאכיל את הדבורים. גם פה האקליפטוס נרתם, אתם רואים, האקליפטוס פורח, הוא פורח באיזה מין קיפוד קטן כזה, רואים? זה מין ציצה כזאת קטנה של, של, של פריחה. האקליפטוס פורח כמה פעמים, כל עץ פורח כמה פעמים בשנה, ודווקא בעונות שאפשר, ולכן הדבוראים במהלך השנה כשאין פריחה, הסתייעו מאוד מאוד ביערות האקליפטוסים של חדרה. אומרים שהדבש הוא סמיך יותר ובריא יותר, ככה ש... נכון? אז אומרים שזו תעשייה מעולה. אנחנו ממשיך שאלות עד כאן? אנחנו נמשיך? יד מרדכי זה סיפור אחר. בסביבות 1910-11 כבר מדברים על מסחרי, לא רק פרטי. אפשר לתאם. ככה הוא נקרא? בית ספר עממי? כן. בהתחלה קראו לו בית הספר, ואחר כך בית ספר עממי. כאשר אומרים שזה הבית ספר הראשון של חדרה, אז אתם כבר יודעים להגיד שזה לא נכון. כבר בחן התחילו, היה בית ספר ולימדו, אבל זה הבניין הראשון שנבנה למטרות בית ספר. יש לי כאן איתי, אין לנו את הזמן, אבל יש לי את התוכניות שלו, הוא תוכנן להיות בניין הרבה יותר מרשים. נבנה בחלקו, הוא שימש עד לשנות ה-70, אני חושב, עוד בכתור חדר אחות וזה כל מיני דברים אחרים של בית הספר, ואז הוא היה קונסרבטוריום וננטש. והיה במצב רע מאוד הרבה שנים, לפני שנתיים שלוש הוא שופץ. וכמו שאמרתי, מרכז מבקרים, אפשר לבקר בחדר הישיבות הראשי של עיריית חדרה, כשיש ישיבה גדולה, אז יש להם שולחן עצום בפנים, והם יכולים להיכנס לשם. אבל סתם איזה קטע מעבר קטן, שימו לב לשיר הבא. לפני יומיים זה קרה, הייתה לו דודה בחדרה. לפני יומיים נפטרה, תירם תירים טם טים טם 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 טרנורי. היו לה 100 דונם פרדסים, 10 פרות ו6 סוסים. מגרש מול בית הספר היסודי, והוא היה קרובה היחידי. טוב, לא נשמע את כל השיר, אבל כשחיים חפר מחפש לכתוב על איזה אישה עמידה שיר חצי מצחיק, לא הצלחנו לאתר מה בדיוק היה המקור לסיפור. אבל חיים חפר כותב שיר על איזה לדעתי מלחין, וזה היה להיט בשנות ה-60, מי שמכיר, יוצא בתקליטים, באמת היה שיר שהוא... הוא מספר סיפור.
כאן שמאוד מאוד דואג שהדודה שלו לא תחיה הרבה. זה המיתוס שקליפטוס מגדל ביצות. למה לייבש את הביצה הזכרתי? לא, למה את האיקליפטוס? מה גרם לחשוב שזה... אני אחזור טיפה אחורה. למה לייבש את הביצה? אמרתי כבר בהתחלה שחנקין מבטיח תוך שנה לייבש את הביצות. הרצון הראשוני הוא אדמה חקלאית. הרצון הראשוני, באמת שתהיה עוד אדמה חקלאית לעיקרים. שטח גדול היה מכוסה. מאיפה נוצר המיתוס? אקליפטוס, בניגוד לרוב הצמחים, אקליפטוס, בניגוד לרוב הצמחים, יכול לגדול ממש במים. תנסה לדמיין אם ראית פעם שדה מוצר, כל מה שגדל כאן, אין שום דבר שקורה ברפות לאורס, כמו שדה מגדלים בשדה מוצרים, אקליפטוס פרות. והייתה מין מיתוס של מחלבה כזאת שעצמה גדל מאוד מהר, שותה המון מים, זה נכון, אבל מה שהסתבר שברוב המקרים הוא יורד מתחת לביצה. השורשים שלו חודרים את הפרסית, מגיעים למי תהום, אבל עדיין הוא תרם כן, גם בזה שהאדמה היה לה מימון. זה נכון, אנחנו יודעים את זה מהסיפור, גם האקליפטוס הפך להיות חקלאות. טוב, אז קודם כל יש לי פה תמונה נחמדה של איך נוטעים את השדרה, תמונה משנות ה-40, כנראה מ-41. קיבלתי אותה מבנו של מי שהיה באותם ימים מהנדס העיר, ורואים פה בתמונה את ראש המועצה, יש לי פה עוד תמונה שהוא מאותו אירוע, איך נוטעים את שדרת הפיקוסים הזאת. אבל אני קופץ קדימה. הזכרתי כבר שהיינו בפיאצה, הזכרתי שלחדרה, הזכרתי את השם מיטלמן, הקצין מיטלמן. לחדרה היה קצין משטרה, מפקד משטרת חדרה בתקופת המנדט, היה יהודי. זה לא מה בכך. בדרך כלל במשטרת המנדט רוב השוטרים הפשוטים היו נייטיבס, יהודים או ערבים. המפקדים, הקצינים בדרך כלל היו בריטים. אותו מיטלמן, זה הבחור הזה, אותו מיטלמן מצליח לגמור קורס קצינים מטעם המשטרה הבריטית, מטעם משטרת המנדט, והוא מקבל את משטרת חדרה. ויש לנו המון, יש כמה ספרים שנכתבו על הדמות הזאת, אבל דמות מרשימה ביותר. סיפור אחד קטן, אוניית המעפילים הראשונה שנוחתת בחופי הארץ, נקראה ולוס, היא נוחתת בדרום חדרה. אנחנו לא יודעים בדיוק את המקום, יש לי כמה עדויות. הקצין מיטלמן מקבל בשורה מההגנה, הוא מצד אחד היה שוטר בריטי, מצד שני הוא היה מחובר היטב להגנה, הוא מקבל מההגנה מידע שעומדת לנחות אוניית מעפילים, והוא מפנה את כל הכוחות שלו צפונה, הוא אומר, יש שמועות על משהו שקורה בצפון, כל השוטרים, הרוכבים, כל הערבים והיהודים רצים לאזור קיסריה לחפש מה קורה שם, ובינתיים בשקט הוולוס נוחתת בדרום חדרה, כנראה במפרץ מדרום לאולגה. כמובן שכשפונים אליו הוא אומר, אני יודע שאני מסכן את עצמי, ברור לי שיעלו על הסיפור הזה, ולכן מה שאני אבקש זה שתדאגו למשפחה שלי, שההגנה תדאג למשפחה שלי, אני על עצמי מוותר. הוא מצליח איכשהו לשכנע את המפקדים שלו שהוא באמת התבלבל ובאמת לא ידע, ויוצא מזה איכשהו אחרי מעצר קטן, אבל זה סיפור קטן. עכשיו מיטלמן, הקצין מיטלמן, פינחס מיטלמן, מאוד אהב לספר סיפורים כאלה. הוא היה מספר אותם יפה והיה מספר אותם למשפחה, ובין היתר, הוא היה מספר אותם לנכד שלו, אמירקה. זה הנכד, הנה, זה כבר כשהוא יותר מבוגר, אותו פנחס מיטלמן, מספר לנכד שלו, אמירקה, את הסיפורים. ואותו אמיר מאוד התרשם מהסיפורים האלה, והחליט שכשהוא יהיה גדול הוא יהיה חייל. אמיר הולך לפנימיה צבאית, מתגייס לצה"ל, הוא נהיה מפקד סיירת גולני. הוא נהיה מפקד סיירת גולני, ויותר מאוחר מפקד גדוד 13 של גולני. ובמהלך פעולה בלבנון, כאשר העדויות מספרות, אני באחד הסיורים הזמנתי את ההורים שלו ושמענו את זה מהם, העדויות מספרות שהייתה לו תחושה לא טובה לגבי המבצע. בכל זאת יוצאים למבצע בלבנון בשנת 88, אם אני לא טועה, והוא נהרג. שמו אמיר מיטל. סיפור פעולה מיטל. יש מיטל. מצפור נפלא על שמו. נכון מאוד. על ראש הצוק שמעל נחל בצת. מערת קשת. איפה שהולכים למערת. בדרך למערת הקשת, מחניון אדמית, שווה. אז זהו. מרגש. נכון, אז זהו. אז הסיפור שלו עוד פעם, העדויות אומרות שהוא מאוד אהב את הסיפורים של סבא, והוא מאוד רצה להיות חייל,
ואכן נתנו לו עתיד גדול מאוד שהוא יהיה אחד מהמפקדים הגדולים של צה"ל, אבל איבדנו אותו. ההורים שלו גרים פה ממש ליד, וכאשר שיקמו את השדרה הזאת, עיריית חדרה ניגשה להורים שלו ואמרה, אנחנו רוצים לקרוא על שמכם. ההורים אמרו, אנחנו לא מתערבים, תעשו מה שאתם חושבים, ואכן לדעתי זה ראוי, כי אנחנו מדברים על הגיבורים של חדרה של פעם, אז כדאי לדעת שהיו גם גיבורים של היום. אנחנו ממשיכים. עד כמה שאני יודע, ולוס, 34.